בוקר אחד, שטוף שמש, לקחנו את הנכדים לקיבוץ גן שמואל. הטרקטורים והרפת הם תמיד אטרקציה עבורם, וטיול בשבילי הקיבוץ המטופח הם תמיד הנאה. ואז נכנסנו לחדר האוכל. שם התנוססה במלוא הדרה התמונה נוער בקיבוץ של הצייר יוחנן סימון. הציור הוא אחד מחמישה ציורי קיר שצייר יוחנן סימון על קירות במוסדות חינוך יהודיים בדרום אמריקה ב-1954. הציור מהווה בסיס לסיפור על חיי היומיום של ילדים בקיבוץ בשנות ה-50. הוא מתאר הוואי פסטורלי ואידילי, ומציג את המפעל הקיבוצי בשיא תפארתו. הצייר יוחנן סימון חי בקיבוץ גן שמואל, ונחשב כאמן המייצג והמוביל של התנועה הקיבוצית, כשיצר בסגנון האומנותי של הריאליזם החברתי. בציוריו היטיב לתאר את ההוואי הקיבוצי, את תחושת הביחד שדעכה ברוב הקיבוצים עם השנים. סצנות שתיאר מחיי היום יום של המקום נראים כשיר הלל לחזון הקיבוצי. ביקשנו ממיכל שיבולת, מנהלת הגלריה לאומנות בקיבוץ, יוצרת ואומנית בפני עצמה, שתספר לנו על הדרך בה הגיע הציור לקיבוץ ועל יוחנן סימון הצייר. נתחיל מזה שיוחנן סימון היה חבר גן שמואל. הוא היה חבר גן שמואל 17 שנים, ובאותה תקופה הוא צייר את מה שנקרא הקיבוץ, בנושאי הציור שלו, של התקופה הנחשבת והרצינית ביותר שלו. כאשר אני נולדתי, הוא הביא ציור, עדיין הצבע השמן היה רטוב, וצייר שם אבא מחזיק ילד ואמא מחזיקה תינוק, אז הרבה אנשים בגן שמואל זכו לקבל ממנו ציורים. צידה של התמונה התנוססה כותרת מהעיתון, שבה נכתב שציור זה צויר על ידי יוחנן סימון בשנת 1954, על קיר בית ספר בסאו פאולו בברזיל, והובאה במבצע מסובך שרבים מפרטיו חסויים אל חדר האוכל בקיבוץ גן שמואל. סאו פאולו יש ציור קיר מאוד גדול של יוחנן סימון. הם רוצים להוריד את הציור קיר או לחסות אותו, מפני שאת הבית ספר רנסנסה שבו היה הציור, קנה אדם חרדי. והציור הזה לא מתאים לבית ספר חרדי. יצרנו קשר עם סדנה לרסטורציה מאוד רצינית בסאו פאולו, איך מורידים את ציור הקיר הזה מהקיר, ואיך עושים לו רסטורציה, ואיך מביאים את זה לגן שמואל. למעשה, הציור קיר היה כל כך חבול, כל מיני נקודות לבנות שכיום אנחנו רואים פה, או שהצבע התקלף, או שהילדים פשוט התעללו בציור, כפי שילדים יודעים לעשות. הוא היה פגוע ומלא מלא שברים. איך הוציאו את ציור הקיר הזה? איך בכלל ציור של ענקי כזה בגודל של 6 מטר על 4 מטר, איך העבירו אותו? באמת זה היה מסובך. הרסטורטורים היו צריכים להוציא את זה מהקיר. הקיר הזה היה משותף עם מבנה אחר, אי אפשר לחתוך את הקיר, משום מה הם החליטו להוציא את זה ככה, בחיתוכים כאלה. ואז הם הוציאו ב-35 חתיכות שהם חתכו, וכשהם הביאו את זה לסדנה של הרסטורציה, הם הניחו את כל החתיכות, אחד ליד השנייה, והתחילו לחבר. גם לחבר פיזית וגם לחבר בצבע. ואחרי שהם חיברו את זה, אז הם עשו 6 פאנלים. הנה, זה רוחב של פאנל, ומקרוב ממש אפשר לראות גם הבדלי גובה. ופה יש לנו עוד פאנל. אז פאנל כזה ארוך, ככה זה נכנס לתוך קופסה. אם אתם שמים לב, גם הצבעים הם מאוד מאוד חדים. זה צויר בטכניקה של צבע שמן על טיח. אלה הצבעים המקוריים של הציור. הרסטורציה נעשתה רק בתיקונים קטנים, איפה שהיה מקום, היה צריך להשלים את אותו הצבע. אבל הצבע הזה, זה בדיוק הצבע שהיה.
האמת היא שבפעם הראשונה שראיתי את זה, אני הייתי בשוק. אני חשבתי, מה? כי אני זכרתי ציורי הקיר שיש אצלנו, שהם מאוד דאויים. איך זה יכול להיות שהצבע כל כך חריף? מה, הם ציירו את כל הציור מחדש? אני נדהמתי, אבל פשוט זה סוג הצבע. צבע שמן לא דוהה. לא היו לו שם גם, לא הייתה עליו שמש, הוא לא דהה. ולכן הציור נשמר בצורה מפליאה. חוץ מהנקודות הלבנות שהנה גם היום, והילדי גן שמואל עוללו. כעבור שנתיים, הגיע ציור בשישה פאנלים, וכל פאנל היה פס, שאפשר אחר כך להבחין בו גם בציור. וזה הגיע לפה, זה הגיע בונייה לארץ, בקשיים באמת מאוד בירוקרטיים, מאוד מאוד רציניים, זה הגיע, ואחר כך זה הגיע לקיבוץ, ואחר כך הגיעו שני הרסטורטורים מסאו פאולו, ועשו את כל עבודת החיבור. היה צריך לחבר את ששת הפאנלים, כאשר לא נבחין בחיבורים ביניהם. ואז רק הגיעה הרסטורטורית שאשתו של המנהל, שעשתה את כל החיבורים העדינים העדינים העדינים, ובדיוק בצבעים האותנטיים. כעבור שנתיים של עבודה מאומצת וקשה, הוצג הציור ברוב תפארתו בפני הקהל הרחב בטקס מרשים ומרגש. מה שמשך את עיניי בהמשך היה צילום שנעשה לרגל שנת ה-93 לקיבוץ ב-2013, ובו ילדי גן שמואל מחכים סצנות מתוך הציור בצילום. כל שנה אני עושה לכבוד חג הקיבוץ תערוכה בגלריה. והתערוכה, אני לא זוכרת כרגע את שמה, אבל היא עסקה בצילומים של פעם וצילומים של היום. כאילו משהו מפעם שמצלמים אותו היום, שעושים לו עדכון וחידוש. הילדים של הקיבוץ, ילדי בית הספר היסודי, עם המחנכים שלהם, החליטו להחיות את הציור קיר הזה. הם צילמו את זה, את אותם הסצנות, את אותם הסצנות הם צילמו בדיוק, עד כמה שניתן, ובעבודת פוטושופ עשו כאילו ציור קיר עם ילדי הקיבוץ בצילום. וזה תלוי באופן קבוע על יד הציור קיר, זה בהחלט רעיון מעולה ומעניין ומשתף את הדור הצעיר, כי הציור הזה בסופו של דבר נקרא נוער בקיבוץ, ומספר את כל סיפור הנוער בקיבוץ. בעצם הציור קיר הזה מתאר כאילו צילום מצב, אפשר לומר, אפשר לראות את זה גם בתעודות ובכתובים, אבל יש את זה פה בציור וזה מה שכל כך יפה. גן שמואל ועדיין קיבוץ שיתופי, הקיבוץ המסורתי, ואנחנו במשך כל השנים, אנחנו רואים את זה בתמונות של יוחנן, מנסים להמשיך ולחנך את הילדים לקיבוץ, לעבודה, לציונות, לכל הדברים היפים. ובמסגרת הזאת כמה גננות וכמה מדריכים ארגנו את החבר'ה עם הרעיון היפה הזה, ועשו את זה. עכשיו הילדים השתתפו בזה. הרבה פה מסתכלים על התמונה ומשווים את זה. חלק מהדברים עוד קיימים היום. בסך הכל זה האירוע מאוד יפה, ואנשים מאוד התלהבו מכל העסק. והכי חשוב זה לתת לילדים קצת חינוך חוץ מכסף ואוכל, וזה מה שאנחנו עושים. איך הקיבוץ מתייחס לזה היום? זה, תשמעי, זה כמו משהו מאוד מאוד יקר שעבד לנו. הכל השתנה. מנסים היום לעשות מערכת חברתית פעילה, רגישה לצרכים של הנוער, אבל הנוער היום יש לו צרכים שונים לחלוטין. הכל השתנה, גם בקיבוץ וגם בארץ וגם בעולם.